שלום, כאן חנוך מסולו את סוברה של לימודים אונליין. אנחנו בעצם בית ספר שלמד סטודנטים אונליין אחד על אחד, לימודים בהדרכה פרטית ואישית. תוכלו לצפות באתר שלנו באין ספור מדריכים, טיפים, טריקים, כמובן לראות איך לומדים מהבית סטודנטים שלנו אחד על אחד. אז יש לי כאן תמונה מה אני כבר יכול לעשות איתה. מה שבעצם אני רוצה לעשות, לקחת את התמונה הזאת ובעצם לתת לה כל מיני חלקים של טקסט. בשביל זה אנחנו צריכים בעצם לעשות איזשהו פאטרן טקסט. הסרטון הזה באמת טיפה יותר מתאים למתקדמים, פחות למתחילים. אני לא מסביר פה את הנושא של השכבות ואת כל הגרפיקה הבסיסית. אז מה אני עושה? קודם כל אני בא לפה ואני כותב לי איזשהו טקסט, בלה בלה בלה. אני אקח ואני אקטין אותו שיהיה קטן מאוד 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 מאוד. נעשה לו כאן איזשהו Enter, אני אפילו אקטין אותו עוד טיפה. צריכים לעבוד פה ברזולוציות מאוד נמוכות. אני אעשה לו קצת קוטרול פלוס, ואני אקח את זה וישכפל אותו לפה, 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 לפה. אני בעצם רוצה ליצור איזשהו טקסט מהפנים שלה, משהו מגניב. את כל זה אני לוקח ביחד עם שיפט, קוטרול T, ואני מקטין אותו קצת, Enter, עוד פעם קוטרול T, ואני מסובב טיפה. עכשיו, אני סוגר את שכבת ה-Background, כי אני בעצם רוצה להטעין רק את האזור הזה. אני עושה לי כאן איזשהו ריבוע קטן בגודל של התמונה, סליחה של הטקסט, ואז אני הולך לאדיט, פאטרן, יש לכם פה דיפיין פאטרן, ואז אני מטעין אותו ישירות למערך של פוטושופ. פה אני בעצם עושה לו קוטרול 0. עכשיו בואו נתחיל, נראה מה יצא לנו. אפשר ממש לזרוק את כל זה לפח. כל השכבות האלה אפשר להעיף לפח. אז זאתי החברה שלנו, בואו נראה מה אנחנו עושים לה. אני בעצם בוחר אזורים מוזרים בתמונה וממלא את זה בשכבת הטקסט. יש לכם פה כלי מג'יק, אפשר לעשות את זה מיליון דרכים, אני עושה את זה בשיטה הפשוטה ביותר, כי זה לפחות למתחילים מתקדמים מינוס. באתי למג'יק ואז איתו אני יכול בעצם לבחור כל מיני אזורים בתמונה. מה שנשאר לי זה לבחור אזור, לפתוח לר חדש, ואז להגיד לו כאן edit ו-fill בפאטרן כלשהו. בפאטרן אני בעצם בוחר לי את מה? את שכבת הטקסט שהכנתי קודם. שוב פעם בוחר, בוא נגדיל לו פה את הטולרנס שלו, שלא נרדם כאן, 35, ואז אני בוחר שוב פעם את האזור הזה, ב-Layer, באתי לכאן, בחרתי את זה, אפשר עם Shift להוסיף פה כל מיני אזורים, אפשר לעשות את השערות, קצת מפה, קצת מפה, קצת מפה, וב-Layer ראו שכבר פתחתי קודם, פה אני מכניס לי את הפאטרן. ובעצם קיבלתי כאן את הדבר הזה. בשלב הזה אני פשוט יכול לסגור את השכבה של התמונה ולראות שקיבלתי כאן את האזור הזה של הטקסט בדמוי האישה עם הפאטרן שיצרנו קודם. כמובן שאפשר לשדרג את זה, לבחור גם את העיניים שלה ורק את השפתיים שלה, אבל זה איזשהו מדריך טוב שיכול להביא לכם הרבה טריקים, הרבה ממש דברים חמודים. שיהיה לכם שבוע טוב, תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי. חנוך מסולו, עיצוב גרפי לימודים אונליין. להתראות.